אדום רגיל, הכל אצלו אותו דבר. עד שאצל רופא שיניים רק ביקר, ואז הבלגן התחיל. עכשיו פגנו, לא עוצר משהו רע עליו עובר, והמצב נראה חמור כי שום דבר כבר לא ברור. כולם רוצים לתפוסס, כולם רוצים לתפוסס, כולם תמיד רוצים לתפוסס. כולם רוצים לתפוסס, כולם רוצים לתפוסס, כולם תמיד רוצים לתפוסס. קדימה, הוגו, צריכים להגיע לבית הספר לפני שמישהו אחר הזמין את טינה לנשף חג האהבה. חנפנים. זה הרבה יותר מגניב מאיזו קרוסלת ברבורים. טוב, אין כמו להציע דייט עם מאפין חצי אפוי. בדיוק. נו באמת, כדור פורח? רציני? באמת, אייס, אני ממש לא מבין מה אתה מוצא בבחורה הזאת שמאוהבת בעצמה. איו, זר ציפורן, תשכח מזה, טיפש. הלאה. אני לא מאמינה, הוא באמת מגניב. היי, טייסון. טייסון? טינה, את אולי לא זוכרת אותי. איו, פלטה! אולי כאילו כשהקרחנים ימסו או משהו, אוקיי? הלאה. שמעת את זה, הוגו? היא אמרה, אולי... אולי אנחנו יכולים ללכת יחד לנשף חג אהבה, אייס? רק אתה יודע, כמו חברים. למקחנוגל אין בת זוג. למקדוגל בטוח יש בת זוג. זאת אומרת, מקדוגל הוא לא נטוש. זאת אומרת, יש לי בת זוג. או באמת? אז מי בת המזל, אה? השם שלה הוא ג'יני, למעשה. היא לומדת בבית הספר, אבל אחר. רחוק רחוק מכאן. והיא ממש חתיכה, באמת. אני אאמין לך כשארץ, מקחנוגל. טמבל. גם אני מחכה לפגוש את ג'יני, אייס. היא נשמעת לי... לא קשורה למציאות כל כך. ג'יני? מי לכל הרחוק זאת ג'יני? החברה ההולוגרמית שאתה תיצור לי. אני לא יודע מאיפה חשבת על זה, אייס, אבל כדאי שתשכח מהעניין הזה. הוגו. בסדר גמור. מתחשב בספירת הפרומון שלך, בהפרשת הבלוטה שלך ובהרגלי הצפייה שלך. חישבתי את הזיווג המושלם שלך. וואו, אולי בכוכב הניגודים, הוגו. עכשיו, מה דעתך לשכוח את המדע ופשוט להביא מישהי שווה? שווה? לך עם הלב, הוגו. תחושת בטן. מה הבחורה האידיאלית שלך? אינטליגנטית ומתורבתת. לזה אני קורא שבר. טעות, הוגו, בכל כך הרבה מובנים. הבחורה בפרסומת משחת השיניים. אבל הדוגמניות האלה לא אמיתיות, אייס. עשו להן פוטושופ ו... אני לא רוצה אמיתי, הוגו, אני רוצה מושלם. עכשיו סרוק, ותזכור, היא חייבת להיות מאוהבת בי לגמרי. בסדר גמור, אבל אני רק מזהיר, התעסקות באהבה תמיד מסתיימת באסון. בחורה? עבודה מעולה, הוגו. אפילו טינה לא מפסיקה להסתכל עלינו. אוו, זה כאב, ג'יני. אני אוהבת אותך, אייס, שלא תעז להסתכל על בנות אחרות. כן, אימוש, נראה שהחרק נחת. אני חוזר, החרק נחת. רק תגיד לי ששתלת את פרח ההתגנבות על אייס, נד. בדיוק עכשיו, אימוש. טוב, עכשיו לשלב השני, תפוס את אייס. אולי יש לי לב גדול, אבל אני באמת מרגיש את הקצב. יש קצת תחושה של חשמל באוויר? כן, הגיע הזמן לריקוד הסלו של חג האהבה. חשמל, כן, אני מרגישה את זה באוויר. הוג'יני אמפי, תראו את זה. החשמול, אני לא מאמינה. החשמול זה מגניב. הוג'יני היא ממש מדהימה כל כך. היא בטוח תוכתר למלכת הנשף היום. או, כן או לא. איך אייס השיג בחורה כזאת? זה באמת נראה משום מה לא מציאותי. זהו זה, היא הולוגרמה.
הולוגרמה חייזרית! המתיקות הזאת היא צורה של שליטה במוח שתוכננה להפוך את השכל של הבנים לעיסה! מעכשיו והלאה, רק אתה ואני כאן אייס, יחד לנצח נצחים, ולתמיד, ולתמיד! אז את חושבת שתוכלי להשתלט על העולם, אה? טוב, זאת פולשת חייזרית אחת שהולכת לחטוף בגדול! לא רוצה להיות אכזרית, מותק, אבל השיער הזה, הנעליים המוזרות האלה, זה כזה 80's, אחותי! כל כך לא מתאים למלכת הנשף, מותק! ברצינות! דינה! אל תסתכל על בנות אחרות, אייס! אתה רק שלי, שלי! שלי! אוגו, היא התחרפנה לגמרי! אצילו! מצטער, אייס, לא באתי לעזור, באתי ללעוג לך. מי שמתעסק באהבה, אז... אוגו! אנחנו חייבים להיות יחד לנצח! אני לא רוצה להגיד שאמרתי לך, אבל... על מי אני עובד? אני ממש רוצה להגיד שאמרתי לך. אתה לא אמרת לי שאני אתחשמל לנגד מטורפת פסיכית חולת אהבה! תחבא אותה, אוגו! תחבא אותה עכשיו! טוב, בסדר. אוגו, מה הקטע? זאת לא הולוגרמה, היא אמיתית! והיא פורצת הנה! אנחנו שייכים זה לזה, אייס! אף אחד לא תתפוס את מקומי! או, מה אנחנו יצרנו? תהיה האהוב שלי, אייס! לנצח, נצח, נצחים! אוגו, היא אמיתית! חייבים להסתלף מכאן! אני צעיר מכדי להתחתן! אוי, לא! אתה שלי! שלי! אל תפחד מהרגשות שלך, אהובי היקר. אפליקציה 21. אוגו, אולי נצליח לברוח ממנה. למה אתה בורח, אייס? אנחנו נשמות תאומות. אוגו, אפליקציה 24 על הרצפה. אני מצטער, אני פשוט עדיין לא מוכן ליחסים כאלה עכשיו. אני מרגיש שאנחנו מתקדמים מהר מדי. הלבבות שלנו בקרוב יהיו מאוחדים. אפליקציה 28, אוגו. מהר. אני רק אומר שמגיע לך מישהו שישמח אותך. אוגו, קרס התפיסה. אל תביני, לא נכון. אני ממש מחבב אותך. כמו אחות. זה לא את, זה אני. ועכשיו, הרגע שכולם חיכו לו, אני יודע שהלב שלי מתרגש בידי בום, בידי בום. השנה המלך והמלכה של חג האהבה הם אייס והוא ג'יני. אייס, עשיתי בדיקת מערכת כוללת ולא מצאתי שום בעיה בפלטה. זה כוח האהבה, הוגו. לא הייתי צריך להשתמש בקסם שלי על הולוגרמה תמימה. קסם, אל תצחיק אותי. נד? אבל איך? תחבא אותה, הוגו. טוב, הוג'יני היא הולוגרמה. אפילו טוב יותר מזה. הפרידה הראשונה שלי הייתה איתך? תגיד תודה שזאת לא הייתה הנשיקה הראשונה שלך. אתה הכאבת לי מאוד, אייס. ועכשיו זה התור שלי. באמת? בשבילי? אני באמת לא ציפיתי לזה בכלל. לא הכנתי שום דבר. אז אני רק אומר... שזה בשבילנו, הבנות! בכל פעם שהילד הזה מחזיק בכתר, הוא מתחיל להתרגש ולבכות. כולנו מלכות חג אהבה הלילה. תרגישו את האהבה, אחיות. אל תקשיבו לה, מלכת חג האהבה הזאת היא סתם הולוגרמה חייזרית. וואו, ממש לא מגניב, בן אדם. קדימה, בקי, לא עוד פונץ' מתוק בשבילך הלילה. היא תמחק את המוח שלכם, היא מוחקת מוחות. תחזיק מעמד, נצי, אימא לבאה. כן, זה שלי. קצת עזרה? מצנחים זה לכנונים בכל מקרה. הנה מתנת חג האהבה שלי אליך, אייס. אוגו, תעשה משהו. מהר? אוגו, תחזור. איפה אתה? אבל מה איתי?
אותי, אימאלה. תראי את השיער שלי, הנעליים שלי, הציפורת השבורה שלי. או, זה היה אמור להיות הלילה שלי. אימוש, תחזיקי מעמד, אני בא! נו! הוגו, אתה שם? איפה אני? מה קרה? אין זמן, אפליקציה 39. עכשיו הוגו, אפליקציה 13, המחבץ. אימוש, החרק נחת. אני חוזר, החרק המגעיל נחת. טוב, אייס, אני מקווה שלמדת משהו מאסון האהבה הזה. חייבים להיות אמיתיים, הוגו. פשוט חייבים להיות אמיתיים. זה בטח יראה טוב עלייך. תן לי את הכתר הזה. הוא לגמרי שלי. הוא מגיע לי. זה שלי. עכשיו אני מפחדת. גם אני. וגם אני. הוא שלי. אני יודע שאני מאחר, אבל זה פשוט מטורף! אני אומר לך, זה שיעור מתמטיקה עם מר ווקר! הוא ממש מגניב! טוב, אז אם ככה... זהירות! מתמטיקה! רעננה! מספרים בטבע זו הדרך היחידה ללמוד! אני לא מאמינה, ג'אמה! את ממש לכלכת את עלי הכברות שלי! כאילו, אני אמה, היא ג'אמה? מה זה חשוב? תראה את זה. סליחה, מר ווקר, הכלב שלי אכל את השעון המעורר, וזה מגניב. מגניב? אני המורה הכי מגניב שיש. אני ממש בעניין. ימי הרוקנרול שלי מאחוריי, ללמד זה החיים. הנה, הלהיט האהוב עליי, זאת אומרת, בן אדם, זאת אומרת, סופרסטאר! אתה זוכר את האמרגן שלך? קאש, בנקרול ג'וניור! אנחנו משחררים את הכישרון 1980 שלך, זאת אומרת, השיר הלא מוערך שלך, רוק אפוקליפסה! תצא לסיבוב הופעות עולמי, בן, ממחר, במופע הגמורים! זאת אומרת, החוזרים בגדול שבאולם העיר פאנפארק! אבל זה אומר שתשאיר את כל זה מאחור! להתראות, פריירים! רוקנרול! כרטיסים לשורה הראשונה לכולכם! קבלה תמנע מכם את הזכות לטבוע את בין כל יזמות על כל פגיעה עתידית באור הטוב, טעות לעולם חוזר. אולי אני תמים, אבל ממש חשבתי שתשמח בשבילו. לא, אני כן, פשוט כשווקר לא פה זה... זה אומר מורה מחליף! אני לא מאמין ילדים! שורש של 16! זה חישוב ממש קל! אני אמרתי שקט! או, פסימי כל כך. מי יודע? אולי אם יעסיקו מישהו טוב ומלומד... או, עוד פעם תמים. עמדו נוח כולם. הרגע קניתי תעודת למידה באינטרנט מאוניברסיטת הקלד את השם שלך כאן. בואו נזוץ! אם אתה שואל אותי, כל המצב הזה נראה לי קשור לאיזו מזימה של נד והילדה. תרגע, הוגו, לא הכל קשור לפלטה, אתה יודע. תודה, חנן חננוביץ'. תעזוב את הסנדוויץ'. עכשיו! נתתי לכם מנות אסון! חתיכות דג מלוח היו טובות מספיק בשבילי בצבא! בחדשות טובות, ילד, הגשתי בקשה להחליף את ווקר לתמיד! ריינר, לתמיד? אוי לא! אני חייב לשכנע את מר ווקר לחזור עכשיו! באמת, המקום הזה מלא! כן, נראה לאף אחד פה טעם מוזיקלי. על מה אתה מסתכל, חננות טמבל? הוגו, אני חייב למצוא את מר ווקר לפני שהוא יעלה לבמה. ברגע שהוא יתאם את זה, אין מצב שהוא יחזור. שלום, פאנפארק סיטי! אלן, ברוכים הבאים לעולם הרוק. אז השאלה שכולם שואלים, האם התגברת סוף סוף על התקרית?
סליחה, מישהו שם את המיקרופון שלי במצב הד. הרעיון הזה פשוט אסון. זאת אומרת, אנחנו חייבים ללכת, אז לא אכפת. עכשיו ההזדמנות שלנו, הוגו, יורה דבק. למה יש לי הרגשה שאנחנו נכנסים לתוך איזו מלכודת? כבר מילאת את מכונת העשן בהפתעת גז השינה שלנו? או? בדיוק הרגע, אימוש. וחיבטת את לייזר החסימה של הפלטה למתקן התאורה? כמובן, נכון שאין כמוני? כבר פרקת את הרצפה ליד המדרגות שבצד ימין? זה היה הדבר הראשון שעשיתי. שקרן, המצאתי את זה. זה היה מבחן ואתה נכשלת. עוד פעם. תתחפש עוד פעם, מישהו בא. בסדר, הוגו, אני אשאל. מהי לדעתך התוכנית שלהם? תיאוריה אחת היא שקש בנקול ג'וניור הוא בעצם נד, וכל הקאמבק הזה הוא רק אחד מהתרגילים של הילד כדי למשוך אותך עליהם. הם יודעים בדיוק איפה אתה תשב, לכן בדיוק כשבוקר ישיר, הם יחזנו כמה לייזרים לפרצוף שלך ו... טוב, מזל שאני לא יושב בכיסא שלי. אני אהיה ממש בטוח כאן. יש לי גם תיאוריה שנייה. רוצה לשמוע אותה? גורדון, מה אתה עושה כאן? בדיוק כמוך, מקחנוגל. מחזיר את ווקר. במלכודת חבל? נעשה את זה בדרך שלי. פעולה ישירה. קפיש? ההצגה חייבת לא להימשך. אני לא יכול להופיע. התקרית. היא תקרה עוד פעם! נד, תעלה את ווקר לבמה תכף ומיד. הכל לגמרי בשליטה, אימוש, אל תדאגי. טוב, בוא לא ניתן למעריצים שלך לחכות. אני צריך דלי... הולך לעשות רוקן וואו. כבר מגיע. הוא הלך. הוגו, קרן הרנטגן. כמובן, בתוך הגיטרה. טיפש חסר יכולת שכמוך. הכל כאן בשליטה, אימוש. ווקר לא בחדר ההלבשה שלו. אייס לא יושב בשורה הראשונה, ונראה לי שאתה החלפת את השרת. אם זו הגדרה להכל בשליטה, אתה צריך אפליקציית מילון חדשה. מר ווקר, בבקשה אל תוותר על ההוראה ותהיה כוכב רוק. אנחנו נתגעגע אליך. תראה, גייס, אני אחזור מחר. הקריירה המוזיקלית שלי גמורה. טוב, זה היה קל יותר מהצפוי, אני צודק. שנחזור עכשיו הביתה. מה? אבל זה לא היה החלום שלך? הוא היה. אני אף פעם לא אתגבר על מה שקרה לפני כל השנים האלה. כל הכרטיסים נמכרו בעל הקול שלי. חייבים לוותר. אבל תחשוב על הכסף. זאת אומרת על המעריצים. הוא סיפר לי על טכנולוגיית פלייבק חדשה. קש ינגן את השיר שלי במערכת הכריזה, ואני אזיז את השפתיים שלי כאילו שאני שר. אני חושב שזה נקרא לשיר בשפתיים. אני פחדתי, אבל אז קש הציע הצעה מעולה. זה סוף העולם, תקשיבו לי. המוח שלכם מתפוצץ. הכל הצליח עד ש... תראו כאן איתי. אז מה אם העמדת הפנים לפני 20 שנה? כולם עושים את זה עכשיו. אתה מתכוון שאני התביישתי כל השנים האלה סתם? בהחלט. עכשיו זה החלום שלך. לך לשם ותעשה מה שאף אחד לא עשה במשך 20 שנה. תשאיר באמת בלי לעשות בכאילו. אבל מה אם יזרקו עליי ורד או משהו כזה? תתכופף. חתיכת בוגד אחד. שמעתי כל מילה, ריח, מסריח. אתה באמת קצת מסריח, אתה יודע, נכון? תתחילי את המוזיקה, אימוש. היי, מאיפה כל העשן הזה מגיע? מהר, כל עוד הוא לא רואה. זה סוף העולם, תקשיבו לי, המוח שלכם מתפוצץ. זה קצב להיט, אז שירו כאן איתי, לא צריך להתאמץ. כזה כישרון, אתה מזז ממש.
באת עכשיו. בוקר טוב שלי, שלך ושלנו. שימו כאן איתי. חייב לעצור את מד, אבל מי מהם? כולנו. תזרקי את הברק שלי. נקפסת. גז שינה מטורף. סליחה עלייך, זה לא היה רשום ביומן שלי. נו, אז איך הלכה הופעה? מטריף את המוח. הקהל לא מסכים עם זה. סיבוב הקאמבק מבוטל. מצטער, מר ווקר. מצטער? על מה? אלה היו 15 דקות ו3 שניות של תהילה. אני מעל הממוצע. נתראה בכיתה. אלווין, אתה ממש... אוו, לעזאזל עם השיניים האלה. אני לא אנוח עד שאשיג את הפלטה. מה אמרתי לך, טמבל? פעולה ישירה מצליחה בכל פעם. אתה יודע מה הכי טוב? מכיוון שהיינו במופע, הפסדנו שיעור כפול במתמטיקה היום. אז עכשיו תוכלו לפצות על זה בעזרת גיאומטריה מעשית. אני אספק את כדורי הצבע. לא לברוח! זהו אייס מגוגל או סתם ילדון רגיל. הכל אצלו אותו דבר. עד שאצל רופא שיניים רק יקר. ואז הבלגן התחיל. עכשיו פגלו, לא עוצר משהו רע עליו עובר. והמצב נראה חמור כי שום דבר כבר לא ברור. כולם רוצים להתפוסס, כולם רוצים להתפוסס, כולם תמיד רוצים להתפוסס. כולם רוצים להתפוסס, כולם רוצים להתפוסס, כולם תמיד רוצים להתפוסס.